תראה את הדור הזה, איזה מושפעים. אחרי מה הם נוערים והולכים. יותר גרועים מתרבות של הגויים כבר נהיינו. לגויים יש כבוד. לגויים יש קווים אדומים. פה הגענו למצב שאין קווים אדומים. כל שני וחמישי ילד מקבל יריות בראש, דקירות. אנשים נזרקים אחרי מסיבות טבע, אחרי מסיבות יער. הטרדות, עונה. היום כבר לא מופתעים שיש אונס של שתיים על בחורה, ארבע על בחורה. היום אם זה לא 30-40 זה כבר לא מזעזע אף אחד. זה חולי. זה משוגעים. זה אחד קורא לשני, עומדים בתורות. משוגעים. איך? כי הם נגררים אחרי מה שהם רואים. הם ראו את זה בטלפונים, בסרטים, שמעו את זה. חבר אמר בוא תנסה, חברה גררה. אומרים רבותינו, מי שיהיו חבריך זה תהיה אתה, שנאמר, תראה לי מי חברך, אמר לך מי אתה. תראה לי מי החברים שלך, אני אגיד לך מי אתה. תראה לי מה החבר שלך לובש, לא משנה איך אתה לובש היום. יום, יומיים, שלוש, תתלבש כמוהו. כמה ילדים שהיו בני תורה באו אליי, בני תורה. מתלבשים היום עם כל מיני איכס, קרועים, בגדים, אני יודע מה, זה לא, זה סמרטוטים. אומר לו, איך הגעת לזה? אמרתי, נכון, חברים? אמר לי, כן, חברים. כן, חברים. אנחנו כבר, הבוגרים שבינינו, יודעים שזה נכון. שאנחנו מושפעים ונגררים מאחרים. ואנחנו יודעים שהשפעת של הדור הזה, אחרי איפה נגררנו, לאן נגררנו, ראינו כבר לאן הגענו. מה יהיה עם הילדים שלנו? ממה הם יושפעו? ממה הם ואחרי מה הם יגררו? אתה יודע מי אשמים? אנחנו. הבית היום מקלקל את הילדים. היום מורים לא חושבים על הילדים. חושבים על הנוח שלי. ואיך אמר לי אלישה, היום מורים מביאים ילדים, לא יודע למה הם מביאים אותם. הם מחפשים להתפטר מהם. מחפשים שקט מהם. מביא לו טלפון, תראה תוכנית, תראה טלוויזיה. מה הם רואים? על מה הם מסתכלים? ממי הם לומדים? מה יש מוסרי בתוכניות של הסדרות? וכל מה שיש בטלוויזיה, תן לי סדרה אחת שתגיד לי וואלה, אם הבן שלי יראה את זה, וואלה הוא יצא בן אדם. זה הגיוני שילדים כל היום ישמעו ויראו תכנים מלוכלכים? הכל מתחיל מהבית, מה חשבת? בבית מה מלמדים אותך? בבית מה מראים לך? מהבית לאיזה בית ספר שולחים אותך? הכל מתחיל מהבית, שלא יספרו לך סיפורים. אני יכול בבית שלי לקבוע מה מותר ומה אסור, מה נכון ומה לא. אני יכול לשים טלוויזיה בבית? יכול. אני יכול לשים מסך עם שיעורי תורה? יכול. אני יכול להכניס הבית את הדברים ולהראות להם דברים טובים? כן. אבל הבעיה היום שמה הילדים רואים? לכלוך, בגידות, רציחות, תוכניות של 20 אנשים שוכבים על מיטה אחת עם 24,000 מצלמות. זה הגיוני. זה הגיוני שאנשים יראו תוכנית שאנשים אוכלים מטלפים. זה מה שהילדים רואים. אל תחפש מי משנה, מי לא משנה, מי אשם, מי לא אשם. אתה יודע מי האשמים הכי גדולים? ההורים. שנותנים לילדים להתקרב לחברה הרעה ולראות דברים רעים. למה אתם מתחברים? ממי אתם לומדים? ממי אתם מושפעים? מי הדוגמה שלכם לחיים? ממי אתם לומדים? תראה לי מי החברים שלך, אני אגיד לך מי אתה. תראה לי על מה אתה מסתכל, אני יודע בדיוק מה עובר לך במוח, לא צריך רוח הקודש. תראה לי מה אתה מסתכל, אני יודע מה אתה חושב. תראה לי מה אתה שומע, אני יודע מה אתה מרגיש. תראה לי מה אתה אוהב, אני אגיד לך לאן תגיע, מה התוצאה. למה? כי אנחנו דור של מטומטמים, מושפעים מכל מיני אנשים מפגרים. היום בחורים, כולם רוצים להיות עם קוביות. למה? אם לא לך קוביות, אתה לא תחשב. ובנות כבר לא צריכות להיות בנות קרירות. או בנות רגילות, היום צריכות להיות חמות כמו עוגיות. הפכו דור שלם לבית בושת מהלך. ממי אתם מושפעים? אחרי מה אתם רודפים? למי אתם מתחברים? תראה למי אתה מתחבר, אני אגיד לך מי אתה, תצא לא צריך להיות חכם גדול. תתחבר למלווה בריבית, אתה תהיה מלווה.
תתחבר לסוחר סמים, אתה תסחור בסמים. תתחבר לרוצחים, אתה היום אחד תחזיק אקדח ותרצח. מה חשבת, ילד קטן נולד עם אקדח ביד? או עם רצון להרוג? נשמה טהורה הוא נולד. איך הוא הגיע למצב שהוא מחזיק סכין ודוקר? לוקח אקדח ויורה. בועט בראש של ילד. הוא ראה את זה בסרטים. הוא שמע את החבר'ה ככה מדברים. הוא התקרב לכלא אנשים שמחזיקים אקדחים. או שאומרים לך, אם תרצח, אתה עוד תהיה יום אחד, אה? אתה תהיה גדול ב... אל תדאג. אנחנו בדור של חקיינים, ככה כותב הרמב״ם הקדוש. אומר הרמב״ם הקדוש, כותב במילים האלה, יש טבע בעולם, טבע באדם, של להימשך אחר בני אדם. תתרחקו מחברה רעה. תתרחקו מעצות של אנשים רעים. מדעות מכוערים. מאנשים שיגררו אתכם לתוהו ובוהו בחיים. תימנעו מלעמוד לידם, מלשבת איתם וללכת איתם. כי לאן שתלכו, ככה תחזרו. עם מי שתעמדו, ככה תהיו עומדים. ועם מי שתשבו, משם ככה תקומו בחיים. אני לא מבקש מכם הרבה. תרחקו מחברה רעה. תרחקו מחברים רעים. תתרחקו מהשפעת שיש היום בדור, שגורמת לדור שלם להיות במקום רחמנים, אכזרים, במקום להקשיב, לדבר בלי הפסקה, במקום ללמוד, מלמדים אחרים, להיות בדיוק תרבות כזו של גרועים מגויים. תהיו מושפעים מדברים טובים. תהיו מושפעים מאנשים טובים. תתקרבו לאנשים טובים, במקום להתקרב לרעים. כי לאן שתתקרב, בדיוק כזה אתה תצא.